ערב טוב. מת על ראפ, אני מת על ראפ. אתם אוהבים ראפ? מת על... אני אוהב את הראפ אבל האמיתי. אתם יודעים שאתה מדה פאק, יש את הניגס מניו יורק. נכון, ראפ אמיתי, שאתה מדה פאק. יש את הראפ המסריח הזה של ישראל. נכון, זה נהיה מגפה. כל פעם שאתה פותח, אתה מעביר לערוץ 24, יש לך איזה קליפ של איזה בן 13, חננה עם חדשקונים, נכון? ששם לך איזה מכנס בגי, משחק אותה גנגסטר, זה תמיד כאילו, כן, אני יכול, אני מסוכן, אני בת ים. תגידי לי בקטן, אתה ילד ב-13, אתה אישורי בית. נכון, ותמיד הם מביאים לפזמון איזה זמן מזרחי, כן, הוא מסוכן. מה אתה רוצה? אני אוהב את הראפ. אני אוהב את הראפ האמיתי שאתה מדה פאקס מניו יורק, גם כל אחד שם יש לו שם, נכון? כל אחד זה תמיד כאילו סנופ, דוגי דוג, אמינם, דוקטור דרי, מדה פאקה, שם! שמעתם פעם את השמות של שב"כ סמך? מוקי, פלומפי, פלפילוני. זה שמות של בולבול, לא של רופר. והכי מעצבן זה סבלימינל, סבלימינל והצל, נכון? עכשיו משפחה, משפחת טאק, הם מתרחבים. עכשיו מעצבנים, ראיתם פעם הופעה שלהם, אולי כאילו, סבלימינל זה לא הופעה עם גורמטים, עם זה, כובעים, נכון? כאילו, הרגע הוא רצח איזה 17 חבר'ה סתם כי אמרו לו בוקר טוב, נכון? מסוכן. נכון, תמיד השאיר אותו, כן, אני יכול, והגמד הצל מאחורה, כן, הוא יכול, אני מכיר אותו, הוא יכול, הוא מסוגל. עכשיו הוא מסתובב, הצל הזה, כן, שחק אותה גם, מסתובב לך עם שומרי ראש, כאילו מי יתלקש בך? משה דץ, מי מחפש אותך? מי אתה בכלל? לא נורמלי, גם הקטע הזה, כאילו, אתם יודעים, בחיים לא תראו את אמינם עושה פרסומת, בחיים אולי לאקדח, לטנק, אולי. רק אצלנו אתה רואה את הקליפ של סבלים, לא, אני יכול, כן, עם ישראל, טנקים, מסוקים, פיסות המדיליסט, פרסומות, שוקו קרלו, זה טעים, לא. והגמד מאחורה, כן, עם באפלה, תנסו עם באפלה, אתה טועה בן, נעים, נורא טעים. איך הביתה? עכשיו, הצל הזה שתבינו, הוא משחק אותה גנגסטר, הבן אדם עושה, נשבע לכם, זה אמיתי, הוא עושה פרסומת להסרת שיער בלייזר. אוקיי, כאילו עברי לידר ישב בבית, אמר, זה הומו זה. מה? עברי לידר, אני מת על עברי לידר. אתם יודעים מה אני אוהב בעברי לידר? את האמת, נכון? יש בו כנות כזאת, נכון? כאילו, היה את הרעיון הזה בעיתון, בסדר, תירגעו, עברי לידר. כן. לא, האמת, באמת, היה את הרעיון הזה בעיתון, שהוא יצא מהארון, שהוא הכריז שהוא הומו, וזה יפה בעיניי. למרות שנשבע לכם, הייתי בשוק. וואלה, לא ידעתי שהוא זמר. באמת, לא ידעתי. לא הפתיע. ואני לא מבין הומואים, אני גם לא מבין נשים. איך אפשר להימשך לגבר? איך אפשר? אנחנו חבורה של דבילים. בנות, נכון, גם תמיד בנות, כן, אתם דבילים, אתם לא מבינות אפילו כמה אנחנו מטומטמים. בואו, אני אגלה לכם סוד, אוקיי? תקשיבו, שניים, לפניהם כפיים, רגע. בואו אני אגלה לכם שתבינו, אני עכשיו הולך לעשות משהו שאסור לי לעשות, אני הולך לספר לכם משהו שאסור לי, אחר כך הגברים יהרגו אותי, אבל תקשיבו טוב טוב בנות. סוד אמיתי, תקשיבו. כל גבר, לא משנה כמה הוא אוהב אותך, זה יכול להיות אבא שלך, זה יכול לצאת שבוע, זה יכול להיות שנתיים, סבא, זה לא משנה, כל גבר, לא משנה כמה הוא אוהב אותך, לא משנה כמה הוא אומר לך שהוא אוהב אותך. אימון, יש פה אחד מסתכל, מה הוא הולך להגיד המנהל כזה? תקשיבו אותו, לא, אבל זה אמיתי, אחר כך הוא יגיד לכם, לא, זה לא אמיתי, שטויות, אבל זה אמיתי. כל גבר, לא משנה כמה הוא אומר לך שהוא אוהב אותך, אם הוא נוסע לבד באוטו, הוא רואה טרמפיסטית, הוא עוצר. למה? כי יש לנו משהו מאחורה מטומטם בראש שאומר לנו אולי תמצוץ. ואני, החלום שלי, באמת אבל, זה להיות אבא. באמת, אני מת להיות אבא, נשבע לכם, כאילו, לפעמים אני יושב בבית, כאילו, רואה ערוץ הספורט או משהו, ואין לי חיים, כאילו, אני יושב, ואני אומר לעצמי לפעמים, אם היה לי ילד, כאילו חיים קטן, אחד כזה קטן, כמוני, חמוד. תראי, כל יום אני אקח אותו לגן, יחזיר אותו מהגן, כל יום גן שעשועים בנדנדות עד שיקי, לא אכפת לי, חיים קטן חמוד, מפנק אותו, שם מהרגלשה, מחכה למטה. אתם יודעים, כאילו, אתם יודעים, לוקח אותו וחנוכה, פסטיגל, כל ההצגות ילדים, רואים את דיגי גידוק, אתם יודעים, גביע אירופה עם מכבי תל אביב, עושים מנוי זוגי, שם אותו לכתפיים, אתם יודעים, שבת, כל שבת בכנסת עם חולצות לבנות ככה, חמוד כזה, חיים, דני, כאילו, חמודים. ולפעמים אני אומר לעצמי, וירו יצא מכוער. תודה רבה לכם.